شيرين بتاعه وسيرته. ايه ده بقى شيرين وحضر نفسك دول. ومين غيرت الجمرة؟ אנחנו בדף ד' בשליש הראשון, בסוף השליש הראשון, יש שם שתי נקודות. ואשתא, דקיימא לן, דלכולי עלמא, או אורתא, נכדי, בין לרבי יהודה ובין לרבי מאיר, חמץ אינו אסור אלא מי ששעקו למעלה. ונבדוק בשיט, שואלת הגמרא, הרי שהעסקנו, הגענו לידי מסקנה שאור ל-14 בודקין את החמץ, הכוונה היא בליל י"ד. מה זה אור? ליל. זאת אומרת, בתחילת ליל י"ד בודקים את החמץ. אז אם בליל י"ד בודקין את החמץ, הרי יש לכמן במשנה בדף י"א מחלוקת רבי יהודה ורבי מאיר. ביום י"ד, רק ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם. אז יש את היום הראשון, היום הראשון הזה הוא יום י"ד, וביום י"ד יש מצווה לבער את החמץ. תשביתו שאור מבתיכם, הכוונה היא תסלקו את החמץ, תבערו את החמץ, תבטלו את החמץ, עוד נראה מה זה תשביתו שאור מבתיכם. ומה זה? איך זה נחשב יום ראשון בכלל? אז זה נראה בדף ה' עמוד א', הכוונה מביאה פסוק באיוב, כתוב הראשון אדם תיוולד. ראשון, הכוונה היא ראשון לפני השבעה ימים האלו. לסריה של השבעה ימים האלו יש יום. יום האפס. וככה הגמרא מביאה, אך וזה ברור. אך ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם, זה ביום י"ד. אי אפשר להגיד שזה ביום ט"ו, כיוון שאם ביום ט"ו אתה מצווה על חמץ, הרי יש פסוק אחר, לא תשחט על חמץ, דם זבחי. אסור לך לשחוט קורבן פסח. בזמן שיש לך חמץ בבית. אז איך ייתכן? ביום הראשון, הכוונה היא ביום הראשון של פסח, תבטל חמץ, וביום י"ד שאתה צריך לשחוט פסח, יש לך עדיין חמץ בבית. איך ייתכן? זה מוכרע שתשביתו שאור, להשבית את החמץ לפני שאתה שוחט את קורבן פסח. אז מה זה אח? ומה זה אח? הגמרא לקמן דורשת, בדף ה', אח זה בלשון חצי. חץ. א' מתחלפת עם ח', וכ' מתחלפת עם צדיק, ואז אח, הכוונה היא חץ. חצי מהיום הראשון, אתה מצווה מהתורה להשבית את החמץ.
אבות חכמים אצלנו עוד החמירו שעה. חכמים עשו סייג לתורה ואמרו כבר שעתיים לפניכם, אתה מצווה, אל תאכל חמץ. מי שאוכל בבית זה דרבנן. זה דרבנן. אבל מהתורה, מיום י"ד בחצות היום, אדם מצווה לבטל את החמץ. השאלה היא רק, אם ביום י"ד, כשיגיע חצות היום, והוא לא ביטל את החמץ, יש כאן עכשיו לאו, לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שאור, בא לראה ובא להימצא, או לא. זו מחלוקת גדולה בראשונים. אם בא לראה ובא להימצא, מתחיל כבר מחצות היום, או שבא לראה ובא להימצא, מתחיל מהלילה. כי התורה אמרה, שבעת ימים, שאור לא יימצא בבתיכם. שבעת ימים. התורה אמרה, אך ביום הראשון תשביתו שאור. בסדר. אני מצווה להשבית את השאור. לא ביטלתי, לא ביערתי את החמץ, אז ביטלתי מצוות עשה. זה כמו שאדם לבש בגד עם ארבע כנפות, ולא שם שם ציציות. זה נקרא ביטל מצוות עשה. יש לו ארבעת המינים, הוא לא נענע בהם. יש לו שפר, הוא לא תקע. זה נקרא ביטל מצוות עשה. אבל הוא לא עבר עליו. אבל יש אדם... אדם שואל לך ארבע כנפות, לא אומר עליו. תורה אמרה, גדילים תעשה לך על ארבע כנפות כסותיך, אשר תכסה בה. הייתי בטוח שעובר עליו? לא, לא עליו. ביטל מצוות עשה. הוא לובש בגד מרובע, והתורה אמרה שאם אתה לובש בגד מרובע, אתה צריך לשים שם ציציות. אז למה חוששים בדבר החליפות? שמה? לא, קל בעיניך לבטל מצוות עשה? איזה סוכות? יש עליו ציצית למילה, לא, זה עוד עניין, זה לא קשור. אם יש לך עוד בגד נוסף, אתה צריך לשים עוד ציצית. בוודאי. כל בגד, גם אם אדם ישים 100 ציציות עליו. היה רב שהיה שם. כמו, כן. יש אחד שמסתדר כאן. אם הוא ישים עוד ציצית, עוד בגד מרובע עליו, אז הוא צריך לשים ציצית. התורה אמרה, גדילים תעשה לך, על ארבע כנפות כסותיך, שתכסה בה. מה, אתה שם פה ג'סט... חיבור על בגד, לא על בגד. בגד מרובע. בגד שיש לו ארבע כנפות. כמו למשל ציצית. כשאתה שם ציצית קטן, אז יש לך שתי ציציות, שתי קצוות מפה. פה, מה זה יש לך שתי קצוות? לא, צריך שיהיה פתוח רובו. שיהיה פתוח עד פה. שרוב הבגד יהיה פתוח. אם לא, זה סגור, אז אין לו כנפות, אין לו פינות. בפרק, אז הוא פתוח מאחורה עד האמצע. חצי בגד הוא פתוח. אז יש לך ארבע כנפות. בחליפות האלו, זה מחולל מרובע. אבל אלה שהן מרובעות פה, אז מאחורה הן לא פתוחות עד האמצע. פתוח קצת, אבל זה לא עד האמצע. זה לא נקרא בגד מרובע, בגד שיש לו ארבע כנפות. בגד שיש לו ארבע כנפות, הכוונה היא שהוא פתוח ברובו, כמו שעושים היום גופי הציצית. גופי הציצית, אז הם פותחים אותה. עושים לו מכתף על הרוב. כן, כדי שהרוב יהיה פתוח. אם הרוב לא פתוח, אז אתה לא חייב בציצית. אבל מי שלובש בגד ארבע כנפות ולא שם ציצית, ביטל מצוות עשה. רגע, ומי שביטל... ואז? זה אמירה? מה? זה אמירה ביטל מצוות עשה. זה לא... זה כמו שאמר עליו חמץ, אם הוא ביטל או לא ביטל, אם הוא אכל פעם. זה כמו שאדם, יש לו מצה, הוא לא אכל בפסח, לא אכל כזית מצה. ביטל מצוות עשה. רגע. הגמרא אומרת, במסכת תלמיד במסכת מלאכות. מלאכות. תלמיד גם מורה כתובות. הרב, אז למה מי שהציצית שלו קרואה פה בחיבור, צריך ישר להוריד אותה? כי הוא מבטל מצוות עשה. זה לא שואל. זה לא שלם, הוא לא עושה עבירה שיעד. זה ביטול מצוות עשה. יש עבירה בזה שזה לאו, אין קטנות, תמיד תלתו משוות אותו. לא רואה את המירחות. שם, בצד ימין שלך, מולך. מנחות? כן. זבחים מנחות, אין שם? יופי, בכתובות? יבמות כתובות. יופי. על מצוות עשה, הגמרא אומרת במסכת כתובות, בדף פ"ו,
במצוות עשה, כגון שאומרים לו עשה סוכה ואין לו עושה. זה לא שאין לו. הוא אבי אבות הנדרים. לא חסר לו קרשים, לא חסר לו דיקטים, לא חסר לו שחק. אומרים לו עשה סוכה ואין לו עושה. לולב ואין לו עושה. יש לו דקל מבית, יש לו עצי הדס. ואין לו עושה. מקין אותו עד שתצא נפשו. בדין מקין אותו. למה? רשע הזה. תספס מזרב עשה, לא רוצה לעשות בלי. לא רוצה, תקבל מכות. עוד שיגיד רוצה אני. אז יגיד. לא, לא עד שיגיד רוצה אני, עד שיעשה. בן אדם לא יכול לצבוח, הוא לא רוצה. אתה לא אומר, כל מצווה. מהבחינה הזאת, אז עשה יותר קשה מאשר לא תעשה, כי בלא תעשה, כמה מלכויות הוא יקבל? 39 מלכות. בן אדם למשל שהוא נזיר, אסור לו לשתות יין. והוא בא ללגום, הוא אומר, היי, הלו, אתה נזיר, אתה אמרת, הרי אני נזיר. אסור לך לשתות יין. לא, אתה עזוב, היין איזה טעים, בא לי לשתות. יגידו לו, תיזהר, אתה מתחייב במלכות. יגידו אף על פי כן. אז ילכו העדים לבית דין ויעידו עליו, ושם יקראו לו הבית דין, יחקרו את העדים, ואם באמת נמצא שהעדות שלהם נכונה, יתרו בו כמו שצריך, והוא אמר אף על פי כן, אז קוראים לשמש בית הדין, אומרים לו תכין את הרצועה של העגל, והוא רחום מכפר עוון, ומביאים את הרופא, תגיד לנו כמה הבן אדם הזה יכול לקבל מלכות. אם הוא בן אדם חלש, אז אנחנו לא יכולים לתת לו 39 מלכויות, הוא ימות. התורה אמרה שצריך לתת לו מלכות, הוא לא חייב ביתה. הוא צריך לקבל עונש, אבל לא סייף. אז אנחנו נמדוד כמה לחץ דם שלו, כמה הגוף שלו יכול...